קיבלתם בשורה מהרופא כי אתם או אחד מבני משפחתכם חולה במחלה קשה וחשוכת מרפא. איך מתמודדים עם בשורה כזאת? כיצד ניתן לשפר את הסבל שבהתמודדות הממושכת עם המחלה ולשפר את איכות החיים? על כך בסרטון הבא. קיבלתם בשורה קשה מאוד. אתם או מישהו שמאוד קרוב אליכם אובחן עם מחלה קשה מאוד שצפויה לקצר את חייו באופן משמעותי. בהתחלה יש תחושה של שערה מאוד גדולה, בלבלה גדולה, תחושה אפילו כמו להיות בתוך אה, סופת חול מעוורת. קחו רגע אוויר, תנשמו עמוק, תנו קצת לחול לשקוע, תרימו את הראש. יש מה לעשות, מאוד יכול להיות שהחיים אכן הולכים להתקצר באופן משמעותי, אבל לא חייבים שסבל יהיה חלק מהמהלך הזה. יש היום ענף שלם ברפואה רגילה, קונבנציונלית, שנקרא רפואה פליאטיבית. המילה פליאטיבית נגזר מתוך המילה הלטינית פליאר, שהיא גלימה. מה שבא להגיד שהרפואה הזאת תופסת את עצמה כרפואה מאוד כוללת, מכלילה, עוטפת, מכילה. המטרה של הרפואה הפליאטיבית היא מטרה מאוד ברורה. היא לטפל באיכות ונוחות החיים. של אנשים שאובחנו עם מחלה קשה, חשוכת מרפא, שצפויה לקצר את החיים שלהם באופן משמעותי. כלומר, אין הכוונה ברפואה הזו, בציר הזה של הרפואה, לטפל בצד הקיורטיבי, כלומר בצד הריפוי, ההחלמתי, אלא היא זרוע מלווה לאותם אנשים שחשוב מאוד לדאוג לאיכות ונוחות החיים שלהם, ובשלבים יותר מתקדמים גם לאיכות סוף החיים שלהם. רפואה פליאטיבית נחשבת לרפואה לגיטימית והתמחות חשובה ברפואה בישראל. המחוקק בישראל, משרד הבריאות והחוק בישראל מאוד מעודד אנשים לקבל שירותי ייעוץ רפואה פליאטיבית גם במסגרת בית החולים וגם במסגרת הקהילה. יותר מזה, לקראת סוף החיים המחוקק בישראל מחייב את קופות החולים לתת שירותים של רפואה פליאטיבית גם במסגרת בית החולים, אבל גם בביתו של אדם, אם הוא בוחר לעשות כן. מה רפואה פליאטיבית יכולה לעשות עבור אדם שאובחן עם מחלה קשה? ובכן, מרגע ההבחנה של מחלה קשה חשוכת מרפא, בוודאי כזאת שצפויה לקצר את החיים באופן משמעותי, יש דברים שהם חלק בלתי נפרד מהמחלה עצמה, אבל יש המון תסמינים וסימנים ונקודות של סבל ומשבר שהם לא בהכרח חלק מהמחלה. כאב, תשישות, ירידה במשקל, ירידה בתיאבון, דיכאון, חרדה, הפרעה בנשימה, הפרעה בשינה, כל הדברים האלו ועוד הם תסמינים שבדרך כלל מלווים אנשים שמתמודדים עם מחלה קשה. או בעקבות המחלה, או לפעמים בגלל הטיפול במחלה. זכותכם וחובתו של הצוות הרפואי להציע לכם שירותי ייעוץ וליווי של רפואה פליאטיבית מהיום שאובחנתם עם מחלה קשה חשוכת מרפא. הצוות הפליאטיבי יוכל לעזור לכם וללוות אתכם ולשפר משמעותית את איכות ונוחות החיים שלכם בזמן שאתם מקבלים טיפולים פעילים למחלה וגם בהמשך בשלב שבו תבחרו או הצוות יבחר להפסיק טיפולים פעילים במחלה ולהתמקד רק באיכות ונוחות החיים. זה חשוב ממש להבין את זה. היום, במאה ה-21, בוודאי בישראל, סבל ומצוקה, פיזיים בעיקר, אבל גם רגשיים, בעקבות המחלה, הם לא הכרח. לא חייבים לסבול פיזית, ואפשר לקבל תמיכה גם לתסמינים הפיזיים וגם לרגשיים מרגע ההבחנה ועד לסוף החיים. אז תזכרו, יש רפואה פליאטיבית, היא יכולה מאוד לעזור. זכותכם לקבל ייעוץ רפואה פליאטיבית מרגע ההבחנה ועד לכל שלב במחלה שתבחרו. חובתו של הצוות הרפואי, גם במסגרת האשפוז וגם במסגרת הקהילה, להעניק לכם את השירות הזה. מדינת ישראל מאוד מאוד מתקדמת מהתחום הזה, והקושי נובע בעיקר מחוסר מודעות ומחוסר ההצעה של הצוות. אז תבקשו, אתם בפירוש לא צריכים להיות לבד במצוקה שלכם בתוך המאבק הזה. הרבה בריאות.